אנחנו בשידור, אנחנו בשידור מחוף דוגית, הסקטור מספר 23, הקבוצה קרפרו. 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 גם זה עובד, אני יודע. ועכשיו ברדקס. נדבר עם חבר'ה, נספרו תחושות, מה שהם חושבים, מה שמפריע להם בחיים. בחיים? מפריע לנו עבודה לכל יום. זה מה שאנחנו לא רוצים לעבוד. זה מה שמפריע לנו באמת, עבודה כל יום, 6 בבוקר, 7 בערב, זה מה שמפריע. אבל התחרות זה לא מפריע לנו, באמת זה לא מפריע לנו. גם שצריכים לקום ב-5. כן, אבל אפשר... סליחה על העברית שלי, אבל אפשר מקומות יותר טובים מזה. באמת. תשמע, אני יכול להגיד לך, עכשיו, הרי לא אנחנו עשינו את החלוקה של סקטורים. לא המארגנים, כי היו הרבה תלונות על מארגנים שהם לא הולכים לדוג, הם לא יודעים לחלק את הסקטורים. והייתה קבוצה די גדולה של ספורטאים, שהם משתתפים פה, שהם יודעים הכל. הם חושבים שיודעים הכל. שנייה. אז הם עשו כמה פעמים, עשו סיבובים, מרקרים, בדקו, ומכל מה שהם מצאו, לקחו 23 סקטור. בסדר? שהם חשבו שזה סקטור... עכשיו זה הכי טובים. אבל, יש פה בעיה אחת קטנה, מזג האוויר, קודם כל. שזה לא קבוצה הזאת, ולא אנחנו, ולא אף אחד לא יכול להתחייב. זה הבעיה, שבעצם אתה, יש לך סקטור שאתה יודע, הסקטור הזה מצוין, אבל מה? שיש לך רוח בפנים. ואז הוא מתחיל לעבוד, ואתה יכול להרביץ שם, אם אתה יודע לעבוד, להוציא... אנדרי, סליחה להפרעה, אבל זה לא מאוד חשוב. זה לא באמת חשוב. למה? אני אגיד לך. אם אנחנו, עובדה, אנחנו ב-23 פה, כן? אני צריך, דיברתי עם הקבוצה שהיה פה לפני שנה, אני צריך לזרוק פיתיון ל-150 מטר. 140. 150. את הפיתיון 140. ביי, מקונטרזיש דג'אבה, 150 מטר. לזרוק פיתיון ל-150 מטר זה, בשבילנו זה מאוד קשה. לא משנה, אולי יש קבוצות שיכולים לזרוק 150, 160, אני לא אומר שלא. אבל זה מאוד קשה. אם אתה יכול בטוח לבדוק מאחורה, דוגה דוגית זה חוף על הפנים. אתה טועה. בסדר, אני יכול... זה חוף על הפנים. אם היה סוף ינואר, זה משהו אחר. המקום הזה... יצא מקום ראשון. היינו גם בדצמבר, וגם בינואר, וגם בפברואר. מקום הזה, מהשיחים האלה, בוא נגיד, עד הברדקס, זה תמיד היה מקום שלישי, מקום ראשון. לא, אבל כשלוקחים את ה... כשעושים את הבדיקה... אבל במזג אוויר אחר. יכול להיות, עכשיו זה חם. זה חם, אם אנחנו עומדים ככה, זה חם. נכון. זה צריך לזרוק רחוק. המקום הראשון שלקחו פה היה בזמן הסערה. זה משהו אחר, זה משהו אחר. אבל אני חושב שצריך לבדוק כל ה... שיהיה לכולם כמעט אותו דבר. איך? תגיד לי עכשיו, אתה... אבל לבדוק. מה זה לבדוק? הם בדקו את זה פעמיים, וגם כשעשו את החלוקה הסופית ביום שישי ושבת, זה עוד פעמיים. תגיד לי. אני אומר לך, אנחנו כמה קבוצות רומנים? שתיים. שתיים קבוצות, נכון? שתיים קבוצות רומנים. אם אני הייתי איתכם לבדוק זה וזה וזה, אני הייתי אומר להם מראש, אם אתה נופל שם, לך הביתה ישר. כי חבל על השם, חבל. הנה, גם אנחנו יושבים, אנחנו לא במקום טוב, וגם החברים שלנו בסקטור 22 לא במקום טוב, והם עובדים, אתה יכול להסתכל, הם עובדים חבל על הזמן, אבל לא טוב. לא טוב, כי חבל, באמת חבל, כי אנחנו באים בכיף, אבל... תשמע, לשלול אין שום בעיה. תן הצעה, איפה? אנדרי, קודם כל תגיד לו שמותר לו לבוא עם הקבוצה לבדיקות. אני מאוד רוצה. אף אחד לא חשב שאתם רוצים את זה. אני מאוד רוצה, באמת, אין לי בעיה לקחת... אם אתה לא ידעת, מותר לך. אין לי בעיה לקחת... מותר לו, אבל הוא לא יבוא. רגע,
Florine, dă-mi voie să vorbesc, te rog frumos, și nu ne mai fă aiurea. Imani varba, imani pog var șavua, enli baia la vo livnei odiom io maim, li rot bemet ma oleh ma mi mu, bemet enli baia la vo, ve me, ani me odroțe la vo, li rot ma oleh ma mi mu ki. Mașul lui Gionipo. באמת, עובדים כמו חמורים. אותו דבר, יכולים להגיד לך, הסקטורים בא... כן. קוקוק, בא אמנון כרגע. אנדריה, אתה צודק. אבל אין. אני לא אומר שאתה לא צודק, אבל הנה, קורסית זה פצצה, נכון? איזה פצצה, סליחה. קורסית זה פצצה. לא, פצצה, השזב זה פצצה אחת. קורסית זה מקום פצצה. אתה יכול להסתכל בהיסטוריה של התחרויות, ואתה תראה... קורסית. שזה חוץ משתי מקומות, שתי מקומות בלבד בכל החוף הזה, הכל היה בתחת. אני רק שואל, קורסית, הוא צריך לזרוק 150 מטר, שיהיה לו עומק... עכשיו? שיהיה לו עומק... 80 מטר. מה העומק שלו? מה קשור לעומק? בטח קשור. כמעט לכולם עומק יש 4, מ-4 עד 7 מטר. ואני יש לי 3 מטר, אנדרי. ביקשו ממני לצלם את הבחור על הסירה. מה? הוא עושה לנו בלגן פה. לא אני, הוא לא מפריע לי, אבל הוא מפריע לסקטור 22, מפריע לו מאוד מאוד מאוד. די, נו מה ירידי פטרי, דה שלי ספוני שווין די זז. תדרנג'ה זה? אני לא לי מזגניק. נו מה זה שתיקה יש פה חי, עקומה. שחי? יש פה... דה מינים בדברים פולו מונדיס. Dar spunem ce avem de zis. Suntem două echipe. Din două echipe, din 22, din 21 de echipe, din 23 de echipe, suntem două echipe de-a noastră. Clar lucru că nu ne prindem un loc bun, clar lucru. Și dacă ne tundem în cap, nu prindem un loc bun, nu? Ești culmea și tu. Petre, a fost când am prins și bun. Ce-i baiul? Când ai prins? יש אלה שמבינים רומנית. כן, כן, כן. אין בעיה. לא, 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 לא דיברנו. דיברנו בדיוק מה שבכל זאת הוא רוצה להגיד. בסדר, אין שום בעיה. לא, הנה, תסתכל. הם עובדים כמו חמורים, באמת אני אומר, סליחה שאני אומר ככה, אבל הם עובדים כמו חמורים, ובא אחד עם הסירה, הנה, זה המרקר שלהם. אתה יכול לסובב את המצלמה, הנה, הנה, שמה. השחור, זה המרקר שלהם עם הסירה, אתה רואה? ותגיד לי, ברדקס, מה הוא יכול? מה הוא יכול לעשות? עם מי? עם מי יכול לעבוד? כן. הוא לידו, ממש 20 מטר. ממש על ידו. 20 מטר, לא 50 כמו... זה לא הגיוני, אי אפשר לעשות תחרות ככה. אבל אין להם מה לעשות. אתה רוצה להגיד שאתה יכול לעשות משהו בנגד? כלום, כלום. אני בטח אני יכול לעשות. למה? הוא רואה איזה תחרות, הוא רואה ש... מה אכפת לו? שילך תיבלמר למקום אחר, שלא יבוא איפה אנחנו עומדים. תסתכל, זה הגבול, הוא צמוד לגבול שלו, למה? תשמע, אתה צודק ב-100%, אבל אתה לא יכול לעשות שום דבר, בן אדם, אם הוא לא רוצה. נכון, אפשר לבקש. לא, אבל אף אחד לא הלך להגיד לו. אמרו לו. אף אחד לא הלך להגיד לו. תתקשר גם לפקח. אני הולך להגיד לו, ואני אגיד לו פעם אחת, ואני מפתיע לך שהוא לא נכנס עם הסחירה. אתה רוצה לראות? הוא לא נכנס עם הסחירה. אתה יודע, אם אתה הולך איתו קאסח זה יכול להגמר... לא, אני אגיד לו מאוד יפה. אנחנו בתחרות, הוא יכול לבדוק, הוא יכול להסתכל בכל המצלמות ובכל הדברים. הוא יכול לבדוק, אנחנו בתחרות. תלך מפה. זה מה שהוא עושה, זה בושה. בסופו של דבר, לפי החוק מדינת ישראל, אין לנו, לך ולאף אחד, זכות להעיף בן אדם מהחוף. אבל זה לא תחרות, הלו. זה לא קשור. זה כבר לא תחרות. זה לא קונה את החוף. כן. אסור. כמו זה ספונה. ברייס, אני תהיה צקול מהפרצלור, ובאת את סכם פדיג'אבה. אני כתוב ברייס הזה. תשמע, גם אנחנו, זה אותו דבר כמו עם הדייגים האלה, עם הסירות מקצועיות. בסדר, זה ש... אבל גם זה... גם זה צריך לקחת בחשבון, אם בא נגיד האלה שעובדים עם, עם הרשתות, בא עם הרשת, שם לי רשת מפה לשם, זהו, ללכת הביתה, שהוא יקפל את הדברים שלו, שילך הביתה, כי חבל על הזמן שלו, חבל על הכסף שלו. בגלל זה יש פה 5 ימים. כי הוא מחר אולי הוא מוציא את הרשת ופתאום הוא צריך להתחיל מאפס, זה לא הגיוני. נגיד פה קרוב, על ידי,
Vasile, băi, dăm voie să vorbesc, te rog frumos, că eu până la urmă plătesc. La duc, Lemnei, Sarek Gamazal, tagit lo. Eze mazal, nu, eze mazal, al și le habai ta ben adam, nu, havala la kesef și lo. Ișma, yafe meod, bă, năgit, ata nu se le tăcărut le hul. כן, אבל זה בריחה, זה לא כנרת. יש לך 20 מטר סקטור? כן. יש לך 20 מטר שכן? 20 מטר שכן. שהם זורקים 160, אתה זורק 140. כן. את מי אתה תאשים? לא משנה. זה הכוח שלי. לא, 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 לא. זה הכוח שלי, זה מה שאני יכול לזרוק. זה לא קשור. אבל כשהוא בא לשים לי, תסתכל, הוא עם הסירה. מה הוא יכול לשים? הוא לא שם רשת. הוא לא... מה, הוא זורק... אנדרי. מה זה הפריע לך? בטח שהוא לא מפריע לי. אם אני הייתי במקום 22, דיברנו איתם. אם אני הייתי במקום שלהם, הייתי מאוד מפריע לי. דיברנו איתם, עם ארטום דיברנו, הוא לא מפריע לנו. הוא אמר שהוא לא מפריע? אני לא מאמין. אני לא מאמין, כי הוא הולך 300 מטר, הוא זורק שם פיתיון. מה זה משנה? אתה פה זורק פיתיון, אתה גם מפריע לו? לא, אני זורק פה פיתיון, הוא זורק שם פיתיון. המרקר שלהם זה 300 מטר כמעט, והוא מנסה לזרוק פיתיון לשם, והוא לא מגיע בטוח, החכות לא מגיע בטוח, אבל הפיתיון שלו שם. ובטוח הוא לא תופס דגים יותר. הוא תופס עוד 2-3. הוא יוצא במקום 17. 16. זה ויכוח, כי בסופו של דבר, ככה אפשר להאשים בכלל בתחרויות שיש לך שכנים. שהם כולם מפריעים לך לדוג ואתה לא דג בגלל זה. לא, הוא לא מפריע לי, 22 לא מפריע לי. אני לא כרגע עליו בתחרות הזאת, כי אנחנו פה עושים סקטורים די גדולים ומרחקים גדולים. אני בגלל זה תחרויות נורמליות. אנדרי, אני עוד פעם אומר, הוא 22 לא מפריע לי, 21, 20 לא מפריע לי. מה? 10 מטר ממך? לא משנה, אנדרי, לא משנה, זה חכות. זה חכות. אני בטוח שהוא לא זורק 300 מטר פיתיון. מה זה משנה? אבל זה הולך עם הסירה. 300 מטר עם פיתיון, הדג בטוח נשאר שם, הוא לא בא לפה. זה שטויות אתה מדבר. זה לא שטויות, אנדרי. ככה בכל תחרות, קבוצה אחת הייתה תופסת, זהו. אני, עוד פעם, אנדרי, אתה כועס סתם, אבל אני אומר לך אמיתי. כועס. אם אני פה, אני, כן? 23, 22 פה, ובא אחד עם הסירה, והולך שלוש, אני זורק ל-140 מטר, כן? פיתיון. ובא אחד עם הסירה, והולך 200 מטר וזורק פיתיון. מה... אתה חושב שהפיתיון שלו יכול להשפיע על כל הכנרת? אבל אנחנו פה קרוב, אנדרי. זה לא קרוב, תשמע, הוא ממך, בוא נגיד ככה, 300 מטר ממך. הוא, אני אומר לך אמיתי, הוא לא מפריע לי. אבל אם הוא עם הסירה היה על ידי, היה מאוד מפריע לי. זה רק פסיכולוגיה. לא. אני אומר לך, זה לא. רק... כי עוד פעם, הפיתיון ש... אתה יודע מה יש לנו במים פה? אפשר לדבר גם על הדברים שטוב בתחרות? בשמחה. Ai, Petre, ce am venit să mă cert? Dar eu nu mă cert, eu îi spun omului. Păi, măi, omule, tu dă-mi voie să vorbesc un pic. Eu am dita mai mare la 150 de metri. Eu am dita mai mare, da? Ăsta se duc și aruncă mâncarea la dincolo de mal. Cum pula mea ajung eu dincolo de mal? Explică-mi tu mie. Dacă ăsta cu barca se duce și mi-aruncă mâncarea dincolo, cu ce mă ajută pe mine dacă arunc mâncarea aici? Da, dar pe tine, în primul rând, pe tine, especially pe tine, nu te deranjează. Că vrei să te cerți pentru ei, el, Andrei, o să mă merg. Eu i-am spus lui Andrei, Ania Martele, Andrei, loma freali bihlal, emi masera loma freali bihlal, aval imani aiti bencom isrim veștaim, de aia mi-od mă frie li. Am înțeles, vorbiți de ceva ce nu... Top, lu mișoane, acolo besede, acolo fix. Ești la nu omec, be, strimbe, mi-a hamișit metri, ești la nu omec, rac șaloș metri, rac știdu, lu mișoane, topsim, lu topsim, dar ghim, ze, vă rău la pănim. Val, ala pănim, bemet ala pănim. Val, e besede. Ad iom și și, anit fost dag și-l ștem în strechilu. Te faci ceva? Da. Adiom și și, anit fost dag și-l ștem în strechilu. L-o ștem în strechilu. שמוני, שמוני, גם טוב. בן אדם אחד כותב שהוא מתחלף אתכם היום, עכשיו. מה אומר? מתחלף אתכם, כאילו הוא בא לפה ואתם... מי זה? בן אדם מהמזרחות, זה לא משנה. שהוא לא יבוא, חבל על הכסף שלו. באמת חבל על הכסף שלו. זה
בסדר. כל אחד עם זה. תשמע, בסופו של דבר, האמנון למשל, בזמן שהיה רוח בפנים שם, הוא עבד מצוין. דגים, וגם הממוצע שם הרבה יותר מפה. חבל על הכסף שלו, תגיד לו, אנדרי. עכשיו, תסלח לי. בשקט, גם החוקוק, ברגע שיש פלטה, לא עובד. ביי, אנדרי, פלוריני, סטאר סקונדר. כאן, מתי מתחיל את הגלים? גלים. עובד! עובד? נכון. עובד! פשוט תפסנו... פלוריני, כמו איתם הפיוע מנשתה? ביי, כמו איתם הפיוע שאתה יש? תפסנו... סטיינו מאחר. כמו איתם, אל תדבר, אל תדבר, נו, סליחה, כמו איתם. ברדר. בזמן שיש גלים, פתאום יש עבודה. אבל לא היה השבוע. המזג אוויר, תפסנו את המזג אוויר לא טוב בשביל מקום הזה, בכלל זה... אנדרי, שאלה, ברדקס זה קבוצה חלש? מה פתאום, לקח... תשמע, קודם כל הם לא משתתפים המון שנים כברדקס, כי בעצם ארטום הוא ותיק. הוא גם היה בנבחרת ישראל. לא משנה, אבל זה קבוצה, זה אותו אנשים. זה קבוצה לא טוב? לא, אני יכול להגיד לא טוב. זה קבוצה חבל הזמן. ממה שאני ראיתי ומה שאני יודע, זה קבוצה טובה מאוד. זה הרבה מקומות, כאילו, הם בסדר גם. אני יכול להגיד אני לא קבוצה טובה, כי אני לא הרבה זמן בתחרות. יש לנו שנתיים, כאילו שנתיים. שנתיים בתחרות. אני לא קבוצה באמת טובה. אני קבוצה שאני רוצה לנסות אולי, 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 אבל הם באמת קבוצה טובה. ופתאום בא אחד עם הסירה ומאוד מפריע להם ומאוד עושה בלגן. אז אני יכול להגיד... זה כבר לא תחרות, אנדרי, סליחה. קבוצה ספורטיבית טובה וקבוצה ספורטיבית לא טובה. הקבוצה הספורטיבית טובה מקבלת את המצב כבורל. ככה? כן, היא מקבלת את זה כי היא יודעת שאי אפשר... כל פעם לקבל סקטור שהוא מנצח הכי טוב, לא. בלי אף אחד. נכון, אתה תמיד יכול, כמו שבאותו אליפות העולם בספרד, איפה שהקבוצה של גנה חייקין נפלה במפרץ, משני צדדים, קזחסטן וצרפת, קבוצות חזקות מאוד, שבעצם הדייג היה במרחק, כאילו הדגים עמדו במרחק של 500 מטר. כי שם היה מה שנשאר כאילו מהנחל עצמו בזמנו, אז זה, כאילו, העומק היה ב-500 מטר. לפעמים דגים יצאו החוצה, כן? אבל... שספלש סרז לפוז הצי. אלה... תושתי, תהיו תלתי מסווז. איך שמגיעים לשם. ופה, בבטן של המפרט, אתה לא תגיע לאף פעם, כאילו, הם פשוט עושים לך סלאב, מה שנקרא. ומה אתה תעשה? תתלונן למי? לפרזידנט של הפיפס, כן? מה, שנפלנו ככה? לא, לא. זה מה שהיה. אבל גם במצב כזה, החבר'ה הצליחו לפוס דג אחד שהקפיץ אותנו למקום תשיעי. בסופו של דבר לקחנו מקום תשיעי בין 27 מדינות חזקות. רק בזכות דג אחד, כי בעצם הזון הזה היה חר. היה ממש גרוע, אחת התפיסות. נו, מה לעשות? כאילו, אתה מבין שיש לך חבר'ה שזורקים 200 מטר ופה 200 מטר. רידיקל! כן, כן, הקפץ הזה. תאונדי עליו. כמו שאומרים, זה חייב לקרוא בזמן שאני עושה שידור לטכנוני פרימיית נעבריטי, כך סידה. במומנט כדאי יגיע לו פרימי אפירי, פרסקוויית פקלוב כל קומנדי, את הפרינציפי, וזה כך פרווילה. זה כי חוק, שברגע שאני בא לעשות שידור, יש תפיסה. ויש לנו עוד פעם הזדמנות לפחות לצלם ניסיון להוציא את הדג. וכרגיל, וסילי עזב את הסקטור בזמן הכי קשה. וסילי. בפייסבוק שאני מסב את ה... כאילו, על התחרות, אז שם זה כתוב גם בעברית. אני לא קורא. שאלתי אותם, לא מפריע לכם פה, מה הם אמרו? מאוד מפריע לנו, אבל מה לעשות, זה הארץ. מה זה, זה הארץ? ואנדרי,
אנדרי אומר שואה, זה אומר שואה, זה אומר, אנחנו באים כמו מטומטמים פה. בוא נגיד לך, קטע, הרי אנחנו, זה תחרות, זה ליכוד ישראלי 13, כן? זה אומר שאנחנו כבר 13 שנים לפחות עושים את זה. כן. כמעט כולם פה זה חבר'ה שמכירים אחד עד שני. מזמן. שנים. כן. מפה בעצם הבעיה. כאילו פתאום חברים. נקרם. בן, פלורין, מי קרב? לא, בנית, לפי הצורה. הרג אותם. כן, בניות? יש כאלה קטנים, אבל אנחנו לא תופסים קטנים, רק כאלה. רק חתיכות. הרבנו אחד בלילה פה כי זה קרפיון, ופתאום היה משהו אחר. לא, אמרו לכם איך בודקים, כן? כן, לא, בדקו. סנפר העליון, כן. לא, הם... בסדר, אני לא אומר כלום. לא, הסנפר העליון פשוט הוא שונה אצל בינית וקרפיון. דה. רואי, אני נמצא עכשיו בדוגית. בסקטור 13, אם תסתכל שם, יש באיזשהו מקום בדף שלנו יש את המפות. אז אתה יכול לראות שבעצם זה סקטור 13, זה דוגית. זה צפון של דוגית. ותסתכלו איזה בינית ענק. ענק, ענק. תסתכל, זה ענק. אני אומר לכם שבעצם... אני לא זוכר כאלה ביניות בעבר, באמת. היינו תופסים משהו, 300-400 גרם, חצי קילו. אבל כאלה מפלצות. חתיכה יפה, כן. טוב, חבר'ה. טוב, אנדרי, תודה רבה. תודה לכם. וסילי, הבנתי את זה, אני אביא... קודם כל, כולם יראו את זה אחר כך גם בהקלטה, אז יכולים להקשיב ולשמוע מה שאתה אומר. בואו, שבן אומר שיש. מה, צ'סון, אתה חתן שם. הייתה סתקות. מה? מיון, סתקות. ואנחנו נמשיך לסקטור 22 של ברדקס. בינתיים, תודה לכם. תודה גם לכם. הסקטור הבא הוא כנראה ברוסית. השנה הבאה. בירושלים הבנויה, כן. בבריכה. בבריכה. במולדובה הזמינו אותנו עכשיו. יש להם, הם קנו בריכה. בוא נלך. אמרו שיש לנו שם מקום ל-20 קבוצות לפחות. תבואו אלינו. למה ללכת? למה לא? וזה כאילו בבסרביה, זה ממש קרוב לכם. למה לא? שכנים. שכנים. כן. זהו, תודה רבה לכולם, כל מי שראה את זה, כל מי שהבין, לא הבין. אז מי שלא הבין אחר כך אולי אני אתרגם, אולי. תודה רבה. תודה לכם, ביי חבר'ה.